שלום לך פרופסור יהודה הוכמן. שלום וברכה. יושב ראש הוועדה לשימור באר שבע. בשבוע שעבר הסתיים שבוע שימור בבאר שבע ורציתי לשמוע חדש, קצת מצחיק לדבר על מה חדש בשבוע שימור. בבאר שבע לדבר על חדש ושימור ביחד זה בסדר גמור. דווקא אנחנו משתדלים גם להתפתח וגם לשמור תוך כדי התפתחות של העיר, וזה מצוין. יש גם שיתוף פעולה מאוד גדול בין העירייה ובין השימור, אז זה בסדר. אנחנו מסכמים שבוע שימור בסיפוק, וגם תקווה שתהיינה בשנה הבאה עוד יותר טוב. הקשר עם המוסדות הולך ומתפתח. אנחנו צריכים לנסות להגיע יותר ויותר לקהל הרחב. אני מניח שנצליח להרחיב את אותו המעגל ולהביא יותר אנשים ליותר אנשים לשבוע שימור. לשנה הקרובה אנחנו מתכננים גם סיורים של חטיבות הביניים והתיכון, שהתלמידים האלו בעצם הדור ההמשך, שיבוא אחר כך לטפל בעיר גם בקטע של השימור, גם בקטע של הפיתוח, תוך כדי שילוב אחד בשני. ולמי אנשים שרוצים להצטרף, למי הם יכולים לפנות? אלינו, 0523-44-1010, או למזכירות של המועצה, שזה מיכל לברוביץ'. תודה רבה לך, פרופ' יהודה הוכמן. תודה, להתראות.